באחרונה, אין לי חשב לזאת עבודה עצמית. כאילו, אתה יודע, שאני כבר נגמן יודע את הדרך, כאילו, לחקור ולשאול את עצמי, וכאילו, להגיע, להגיע יותר לשורש ולשורש ולשורש ולשורש. מוצא כאילו שזה, אתה יודע, אני בזה ולא בזה. אוקיי, מה השאלה? כאילו אני עובד על עצמי ויהיה בעיניים. איפה השאלה? אז אני אומר לעצמי, למה אתה קורא ספרים על זה? למה אתה בא דוגמה לאליעד? אם אתה לא עושה את העבודה העצמית שלך, אז מה כאילו כל העניין? מה? סתם כאילו, כאילו, מה, אתה עובד על עצמך? אז אתה תגיד, אתה יודע, תאיר, תן לי, איפה? מה? מו? למה? איך? לא יודע. כן, מה אתה אומר? אני אעצר זה שהוא מדבר על זה, בתוכו זה כבר עבודה עצמית. טוב, בסדר, זה ברור, זה פשוט, אוקיי? אם אני עצלן, כאילו... תקשיב, בוא נתחיל מההתחלה. אם היה לך טוב ב-100% עם החיים שלך, יכול להיות שלא היית בא לפה, יכול להיות שהיית בא לפה מסיבות אחרות. עד כאן אנחנו מסכימים. עכשיו, כרגע המצב הנתון הוא שאתה לא מרוצה ב-100% מהמצב. זה נכון או לא נכון? אתה מרוצה אבל לא ב-100%, זה נכון או לא נכון? לא. אל תתחכם. נו, נגיד. אין שום דבר, אבל אני אין 100% אצלי. מה שאלתי? אתה רוצה 100% מהחיים? מהחיים לא. יפה, לא רוצה 100%. עכשיו, השאלה היא זה האם, עכשיו, אתה יודע, סלש מאמין, מבין, שאם תעשה דברים מסוימים, אולי זה יגרום לך להיות מרוצה 100% מהחיים. עד כאן זה נכון עובדתי. כן. יפה, עכשיו, מה קורה? כדי לעשות את העבודה הפנימית, אתה בעצם צריך להכניס את עצמך לחוויה של צמצום. מה זאת אומרת? כדי להגיד, אני עכשיו יושב לחקור למה אני מפחד מזאבים, דוגמה, זה עכשיו אומר לשבת ולחשוב, יחב לך הראש, יקפיץ לך פחדים, יתמודד איתה, וכל הסיפור. שזה במילים אחרות אומר, זה להיות בחוויה של נפרדות. כי זה בעצם להגיד, לא מתאים לי הפחדים שלי, אני רוצה להיפטר מהם. זה בעצם מה שזה אומר. עכשיו, אם היה לך 51% רע מהפחדים שלך, ו-49% לא רע, אז ה-51% זה המנצח. אז היית אומר, כן, אני אשב, אני אחקור, למרות שאני לא רוצה את זה, אבל אני יותר רוצה להיפטר מהם מאשר להישאר איתם. מה שקורה אצלך זה שאתה לא מרוצה ב-100%, אבל אתה גם לא סובל ביודע מה. אז אתה מצד אחד רוצה, מצד שני לך כוח להתאמץ. זה הסיפור. עכשיו, ולמה אתה בכל זאת קורא ספרים ומפגשים וזה וזה? כי אתה אומר, תראה, אין לי כוח להתאמץ הרבה, אבל אם אתה רוצה את זה, אז אני אתאמץ קצת. תבין, זה ההבדל. אם בכלל לא היית רוצה להתקדם, מרחאות, אם בכלל לא היית רוצה להתקדם, אז לא היית מגיע לפה יותר כדי להתקדם. אולי היית מגיע מסיבות אחרות, אבל אתה עדיין מגיע לפה כדי להתקדם, כי אתה עדיין רוצה להתקדם, וזה לא כמוך בהרבה מאמץ. אתה אומר, אני אבוא, אני אמלא לאותו. יתפס, יתפס, לא יתפס, לא יתפס, אבל עכשיו ללכת לעבוד, וזה... כן, אבל זה לא מסה קריטית. אם אתה לא תגיע למסה קריטית... אתה בטוח. אני מניח. זה לא משנה, זה מקדם אותך בחוט השערה. בחוט השערה. תראה, בן אדם רעב. אומר, אני עכשיו יודע שכדי להיות, נגיד, עייף. אומר, כדי להרגיש טוב, אני צריך עכשיו לישון 8 שעות. ואין לי 8 שעות. אז הוא ישן 5 דקות. נכון שזה לא מסה קריטית. אתה אומר, אבל עדיף שאני ישן 5 דקות, מאשר שאני לא ישן בכלל. אתה מבין? זאת אומרת, אתה מספיק מדוכה כדי שיהיה כוח שיניע אותך לבוא לפה, שזה לא מאמץ גדול, אבל אתה לא מספיק מדוכה כדי לשבת עם עצמך ולבדוק. עכשיו, זה לא שאתה לא מספיק מדוכה, יכול להיות שאתה מאוד מדוכה, אבל מבחינתך יותר קל לך להיות במקום שאומר, תראה, אין לי בעיה, ושהוא המקום שאומר, יש לי בעיה, ואני הולך לפתור אותה. למה, הרדתי עכשיו, שלא משנה באיזה עוצמה, העוצמה שלו עושה תמיד 100%. Hmm? לא 100%, כמעט 100%. מי עושה 100% ביחס למה? זאת אומרת, הוא עושה את המקסימום שיוכל. ומי מחליט מה הוא רוצה? אני מחליט... לא, כי אם זה הוא, אז הוא לא עושה 100%. אם אתה אומר אין לו בחירה, אז הוא תמיד עושה 100%. אם יש לו בחירה, הוא אף פעם לא עושה 100%. מהמקום שאין עושה? אז עשה, אבל שתבין שזה נכון. הוא אומר, מסתבר, שכל בן אדם עושה תמיד את כל מה שהוא יכול לעשות.
זה נכון, מהצד שאין לך בחירה. אתה תמיד עושה את כל מה שאתה יכול לעשות, מה אני יכול לעשות. אני לא רוצה יותר. עוד טיפה מחוט השערה. אבל אתה לא יכול לעשות יותר, כי אתה לא רוצה יותר. אתה תלוי ברצון שלך, אתה תרצה יותר, תעשה יותר, יש חוקיות. מהצד שאין לך בחירה, נכון, אין לי בחירה, מה לעשות, זה הרצון שלי, לא יכול לעשות אחרת. מהצד שיש לך בחירה, אתה אחראי לרצון שלך, אם תתאמץ, תמצא את הפתרון. כן, אבל שאני אומר, אבל אין פה בעיה, כי מצד זה שהוא בוחר, אז זה מה שהוא רוצה. אם זה מה שהוא רוצה, מצד שהוא רוצה, אז אין בעיה. מצד שהוא לא יודע אם הוא רוצה או לא רוצה. אז מישהו אמר שיש בעיה? לא התרכזתי, מישהו אמר שיש בעיה? לא. אני מסביר לו את המצב. עכשיו תסתכל, אני לצורך העניין גרמתי לך לנזק. לא שבלעדיי לא הלך הנזק, כי לא הלך גם נזק קודם. לא, אתה גרמת לנזק שאפילו אם רע לי, אני כבר לא מתרגשתי, אבל עכשיו עוד יותר אני לא מתרגש. עכשיו בוא נדבר על הנזק שאני גרמתי לך. בוא נסביר את העניין. אני, המזל שלי במרכאות, או לא במרכאות, אולי זה מזל גדול. המזל שלי היה שכשהוא לי את השאלות, לא לי את התשובות. אפילו לא דמיינתי את האופציה של תשובות כאלה. הוא לי רק את השאלות, בלי התשובות. תבין, מה זה הרגיש לי כל כך רע, שלא היה לי איכשהו להגיד, טוב, תקשיב, זה גם וגם. כאילו, את האופציה הזאת של הגם וגם, זה לא אינטואיטיבי. מה זאת אומרת, אדם, או שיש לי, או שאין לי, כאילו, מה אדם גם? כאילו, למרות שזה נראה הגיוני, כן, מה אתה רוצה? גם וגם, אז מה אם זה לא הגיוני? נכון? אבל זה הזמן של הגיוני, זה עכשיו זה נראה הגיוני. זה מה שדיברת לך ביום שישי. אבל כשאני חיפשתי, לא ידעתי, כאילו, לא נמדתי גם, כאילו, לא חשבתי שיש אופציה כזאת בכלל. תבין עכשיו, אז אני כל כך רע, שלא היה לי עוד ברירה להגיד, טוב, תגיד שזה לא אכפת לך. אבל זהו, שלך היה רע, זה מה שדחף אותך. רגע, תקשיב. אני הבא אצלי שרע לי, אני יכול לצאת למקום טוב, ואני יכול להגיד שזה לא משנה. נכון, זה מה שאני מסביר לך. עכשיו, תקשיב שנייה. עכשיו, אם הייתי חושב שאתה בן אדם רציני... רגע, אבל למה הוא נפתח בבנתי? אני מסביר, אנחנו מסבירים עכשיו. עכשיו, אם היית בן אדם באמת רציני, הרי זה לא שהתחלת להפסיק לחפש רק שהכרת אותי, כבר לפני כן אתה ככה ככה. זה לא שאתה כל כך הרבה חיפשת, ועכשיו מצאת אותי, טוב, תראה, בגללך אפשר לחפש. אתה גם קודם היית כזה ככה, ועכשיו אתה ככה לצד השני, אבל זה... עכשיו אתה יותר חפיפניק. עכשיו תסתדר. דרך אגב שזה לא בהכרח רע, כי זה אומר שהוא יותר שבע. תראה, אם היית בן אדם, באמת בן אדם רציני, והיה אפשר לסמוך עליך, היית אומר לך אין בעיה. אני אדאג לכך שיהיה לך רע, אין סוף רע, ושתגיע, שידחף אותך במכה אחת החוצה. בסדר? אבל אי אפשר לסמוך עליך, לא רק עליך אי אפשר לסמוך על אף אחד, ושיטות רעות לא עובדות בפועל. לא עובדות, עזוב, יהיה לך קצת רע, אתה גם מתחיל להרים את הכל. אתה מבין? כאילו זה לא שאתה צריך הרבה רע כדי להשתגע. אתה מספיק טיפה משהו מעצבן אותך, אתה גם מתחיל לדבר בין. אז אמרתי, תראה, בן אדם במצוקה, אם אתה תחכה שיהיה לו מספיק רע, כדי שיהיה לו טוב, אתה תחכה עוד הרבה הרבה שנים, לא בטוח לכאן שהוא יגיע לשם. אמרתי, טוב, בן אדם רעב, תן לו לאכול עכשיו. ובזה שאני נותן לך לאכול, אני בעצם גורם לכך שאתה לא תהיה מספיק רעב כדי לסיים את כל הצלחת. אתה מבין את העניין? עכשיו, זה המצב. אז מה עושים? אין בכל זאת. אולי זה משאיר אותי נהרותי קצת. מה אתה מציע? לא מציע, אני שואל, אני שאלתי שאלה. זה מצב נתון. בואו ניקח דוגמה, קחו את כל מה שאני מסביר פה ותחלקו את מה שאנחנו מסבירים פה לשני חלקים, לחלק של שאלות ולחלק של תשובות. עכשיו דמיינו לעצמכם שכל המפגשים האלה לא היה בהם תשובות, רק שאלות. מי השורד פה? אפילו מברש אחד בעם השורד פה אומר, מה, אתה רק שואל שאלות, רק שואל שאלות, מה התשובות? תראו, מה התשובות? תחפש לבד, אני רק אעזור לך לשאול שאלות. לא, מה פתאום, בלבל את המוח, הוא לא מבין שום דבר, הוא רק שואל שאלות, הוא כל הזמן שואל איפה ברצון, הוא כל הזמן אומר תבדוק אם יש לך או אין לך, כל הזמן הוא שואל, והוא לא נותן תשובות, הוא סתם בלבל את המוח, הוא סתם מקשקש, משעמם לו, ויש לו שאלות, והוא זה, והוא מדפיש את זה לאחרים, כל הסיפורים. עכשיו, אז אוקיי, אתה רוצה תשובות? קח תשובות. היי, למה נתת לי את התשובות? עכשיו אני לא יכול להתעמק בשאלה. כאילו, זה כמו שמישהו נותן לו חידה. אז הוא מנה לי כוח, אז אתה אומר לו, טוב, קח את התשובה, אז לא נגיד לי את התשובה. ואם הייתי מדלת את התשובה, היית יושב לחקור. עכשיו, אם בן אדם אומר, כן, אם לא הייתם מדלת את התשובה, הייתי יושב לחקור, אוקיי, יושב עכשיו לחקור את מה שאתה לא יודע. לא, אין לי כוח, אין לי כוח. אתה יודע, זיכרו שאתה אומר... אחר כך אני אתן את הפתרון. כולם רוצים להגיע סמי, כי זה יכול להיות מיליונרים.
אבל מי כן מגיע? זה שעושה את כל הצעדים והולך באש ובמים עד הסוף, נגיד. מי שיש לו את המזל. לא, בסדר. זה לא אומר שתגיע. זה אומר שכאילו אם תלך ותחפור ותעשה יש לך סיכוי יותר טוב. אף אחד לא יגיד לך לעשות בו כך. זה לא יגיד כאילו זכי בלוטו. אחד בני זכי בלוטו. תקשיב, בוא נתחיל מההתחלה. אין לי תשובה, עכשיו אני מסביר לך את הבעיה מאוד כיוון. אני אין לי תשובות, מה הבעיות? איזה תשובה אתה נותן? נתת לו תשובה? לא, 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 אני לא משאלת. אמרתי שאין תשובה, אחר כך ניתן את התשובה. לא, אתה אמרת שאתה נותן תשובות לאנשים. אתה לא נותן תשובות לאנשים. שלא, שאני נותן לו מילות מהשאלה. שאני נותן לו שהשאלה לא תשגע אותה. אני אומר, טוב, תקשיב, זה גם וגם. יאללה, אוקיי, גם וגם. אני נותן לו את המילות. מרקח את המקום הזה. אני לא משאיר אותך באומללות. אני מסביר לך שיש גם את הצד הזה, וגם את הצד הזה, וגם את הצד הזה, ואתה גם רוצה. לא מכן, אתה לא נשאר לנו בקונפליקט. עכשיו, בוא נסביר את הכל מההתחלה. את הכל מההתחלה. מכיוון אחר. אבל זה עדיין לא תשובה. אין תשובה. בוא נתקדם. תראה, זה לא תשובה מלאה, זה תשובה חלקית. כי תראה, אם לא הייתה לו אמונה, הוא לא היה יכול להאמין לתשובות שלי, ואז זה לא היה עוזר לתשובות שלי. אז הוא היה חייב לחפש. בגלל שיש לו אמונה, שהוא בן אדם מאמין, אז הוא מאמין לתשובות שלי, והאמונה שלו בתשובות שלי מספקת אותו. זה היה סתם שדיברנו. נכון, אבל אם לא הייתה לו אמונה, אם לא הייתה לו אמונה, אז הוא לא היה מאמין לתשובות שלי, אבל הוא גם לא היה מאמין לשאלות של עצמו. אז גם הוא לא היה צריך אותי, כי אם לא הייתה לו אמונה בכלל, הוא גם לא מאמין לכתחיל לעצמו.